יד שמאל צ'ק ויד ימין צ'ק לופים צ'ק קופסה קרטון צ'ק מצב רוח ותפוח לקינוח צ'ק כובע גרב צ'ק וויטמינים צ'ק לא לשכוח לחסות הפק שמפהק מישהי שירוץ איתי רק בקטע אמיתי לא לשכוח כמה יופי יש סביבי לוחות הברית כן וארצות הברית כן אם אתה נרקומן של כסף לך להזדיין אם אתה נרקומן של כסף לך להזדיין אם אתה נרקומן של כסף לך להזדיין עדיין סובלים מדבר כזה או אחר, ומצלמים לעצמם מטרה חדשה ורודפים אחריה, והחיים הם איזשהו באמת רצף של דאגות וטרדות ומחלות ובעיות שרצים, רצים, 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 ובסופו של דבר מתים. עדיין סובלים. רצף של דאגות וטרדות ומחלות ובעיות שרצים, רצים, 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 ובסופו של דבר... אם אתה נרקומן של כסף לך להזדיין בוא נה צ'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 צ